שלום, אני אלון דודי, ראש עיריית שדרות. אני כל כך שמח וגאה שילדי טורונטו לקחו חלק במאמץ הגדול על מנת להקים את הפארק בשדרות. בעיניי, אין דבר שמסמל יותר את ט"ו בשבט מאשר להקים פארק ולהפוך שטח לירוק דווקא בעיר שדרות. אני מודה לקק"ל קנדה ואני מודה לכולכם על העזרה והסיוע על מנת שנקים את הפארק הנפלא הזה. בפארק יהיה מגרש כדורגל, מגרש כדורסל, יהיה מגרש משחקים לילדים הקטנים ובעיקר הרבה הרבה מרחב לילדי שדרות שכל כך רוצים לצאת מן המקלטים. דוד בן גוריון אמר שבנגב ייבחן עתידו של העם היהודי. היום, בהווה, שדרות זה החזית האזרחית במלחמה כנגד הטרור שמופנה למדינת ישראל. אני אומר לכם מתוך תחושה שלי כאבא, לא רק כראש עיר. הילדים שלי רוצים לצאת החוצה. הילדים שלי לא רוצים להישאר במקלטים. לא ילדי שדרות ולא תושבי שדרות. יחד בשותפות מלאה, ילדי טורונטו, הילדים של שדרות, עיריית שדרות ו-JNF קנדה, נקים את הפרויקט הנפלא הזה, את הפארק בשדרות. נמשיך לשלוח לכם את כל השלבים וההתקדמות של הפארק. נשלח לכם תמונות מכל דבר שאנחנו מקימים, אם זה מגרש הכדורגל ואם זה המתקנים לילדים. יחד נקים את פרויקט הפארק בשדרות. הפארק הזה ייתן לנו חיים. הפארק הזה יהפוך את שדרות ליותר ירוקה ויותר יפה. וזה המהות של ט"ו בשבט. תודה רבה. And have a wonderful time at Step Up for ט"ו בשבט.